נדמה לי שהנושאים פה הם נושאים כבדים, כמו שאמר מוטה קרמיצר, ואפשר להכביר מילים עליהם עוד ועוד, אבל לא בטוח שכולנו בציבור הזה, במיוחד אלה שלא משפטנים, ישרדו את זה, למרות שהדברים מעניינים. אז אנחנו נסתפק בדברים שנאמרו עד עכשיו. אני רוצה להודות לכל הצוות על הדברים המרתקים. ושוב תודה לדני גילרמן על הדברים המיוחדים. ותודה רבה לכולכם על הנוכחות ועל ההקשבה, ונתראה ביום העיון הבא. ערב טוב.